אז השאלה הראשונה היא בסדרה הנדסית, אני אעלה אותה, אני אקליט שאלה בנפרד. כמובן שאם מישהו רוצה לקחת איזה פיקוד אז שירגיש בנוח. נתונה סדרה הנדסית, A1, A2, A3, A1 שווה ל-2. מספרים לנו שהלוג של אותה סדרה הנדסית שווה ל-3, מהו A3. אז כמובן סדרה הנדסית וקצת חוקי לוגים. אני אנווט קצת. נחבר את הארגומנטים, כי יש פלוס, אז נכפיל את הארגומנטים כמובן, נקבל A1, A2 ו-A3. ובעזרת חוקי הלוגים נקבל ש6 בשלישית שווה ל-A1, A2 A1Q, A3 A1Q בריבוע, כי זו סדרה הנדסית, שלא נשכח. נקבל סך הכל ש6 בשלישית שווה ל-A1 בשלישית כפול Q בשלישית. נוציא שורש, ונקבל ש6 שווה ל-A1Q. A1 אמרו לנו שהוא 2, ומפה אני יודע ש-Q שווה ל-3. לא שאלו על זה, תמיד לראות מה שואלים. אתם רואים, מישהו כבר יסמן את התשובה 3, כי הוא קיבל ש-Q שווה 3, אבל לא זה מה ששאלו, אז חשוב שנהיה ערניים. A3, לפי סדרה הנדסית, זה A1 Q בריבוע, A1 זה 2, Q זה 3, 3 בריבוע זה 9, 2 כפול 3 זה 18, ותשובה ראשונה היא התשובה הנכונה. אין פה איזה משהו שאני יכול להגיד שהוא מסובך. מי שרוצה כמובן תמיד יכול לבדוק את עצמו על ידי הצוות. הסדרה היא 2, 6 ו-18. אם נציב פה 2, 6 ו-18, נקבל סך הכל לוג על בסיס 6 של 2 כפול 6 כפול 18. יש לך זמן בבחינה, תעשה 12 כפול 18. 12 כפול 18 זה בדיוק 216. ותוכל לראות שזה בדיוק 6 בשלישית, נכון? 6 בשלישית, אני חושב שזה בדיוק גם כן 216. 12 כפול 18. כן. אז אפשר ככה לבדוק את זה, כי יש לנו פה, אם אני אכתוב את זה שנייה, יש פה לוג על בסיס 6 של 2 כפול 6 כפול 18. 2 כפול 6, 12, 12 כפול 18 זה 216, ו-216 שווים ל-216, כך שאתה יודע שאתה צודק. אז אם אפשר לעשות איזושהי בקרת קטנה, זה תמיד דבר טוב, אין לי פה יותר מדי מה להרחיב. שאלה יחסית, אני חושב, מאוד מאוד פשוטה, אם מישהו רוצה לשאול משהו אז שישאל.